מה תוכנית המהפכה בנמלים, ולמה מה שחשוב זה לא הפרטה, הפרטה היא לא חשובה, אלא תחרות. בגדול, נמל זה המקום שמביאים סחורות פנימה ביבוא, וממנו מייצאים סחורות שמיוצרות בישראל החוצה. זה ברור שאם יש צוואר בקבוק אחד כזה, אז הם יכולים לתפוס את כל המדינה בצוואר ולא לאפשר או לא להיות יעילים, או לעשות סכסוך עבודה כשהם לא מוצא חן בעיניהם משהו, ובעצם לחבל בכל הכלכלה הישראלית שעוברת דרכם. לפני 10 שנים הממשלה ביצעה מה שהיא גיבתה שיביא לרפורמה הגדולה, וזה הפרטת הנמלים חיפה ואשדוד, ובעצם הפרדה שלהם, הם היו מאוגדים ביחד, והיא אמרה בוא ניצור תחרות בין נמל חיפה לאשדוד וככה תהיה יעילות, ואם באשדוד עושים שביתה או מתנהלים בצורה יקרה מדי או לא מספיק יעילה, תעבור בחיפה. אבל זה לא עובד, זה לא עובד כי יש בעצם מונופולים אזוריים. מה זה אומר? יש לי פה חבר, אמיר שמו, שגר בגבול מצרים והוא מגדל עגבניות שרי. אין שום היגיון שהוא ייסע צפונה, יסיע את העגבניות, זה עולה המון כסף לחיפה. אז בעצם אין לו באמת תחרות, הוא חייב לעבור דרך אשדוד. וכשיש שם יושב ראש ועד העובדים רוצה להשבית את הכל כי ידידה שלו, תנאי העסקה שלו לא מספיק טובים, אין לו ברירה, הוא תקוע. ולכן המהלך הנוכחי לא מדובר על הפרטה, מדובר על דבר מאוד פשוט. יש היום נמל בחיפה ונמל באשדוד שימשיכו לפעול. שימשיכו לפעול, לא נפגע להם בתנאים, לא נתעסק איתם. אלא מה? אנחנו פשוט נקים עוד רציף ליד הרציף הקיים באשדוד, ועוד רציף ליד הרציף בחיפה, וזה יהיה בבעלות פרטית. ואז אותו אמיר, אם הוא רוצה, הוא יעבור דרך הנמל הקיים באשדוד. אם הוא רוצה, הוא יעבור דרך הרציף החדש, והם יתחרו ביניהם. ולכן אנחנו לא צריכים לפגוע באף אחד, פשוט לייצר תחרות. המצב היום הוא שספינות עומדות בים, ובגלל חוסר יעילות ואי תחרות, אז הספינות נתקעות, יכולות להיות שם ימים. אנשים אומרים, לא רוצה להתעסק בסחר עם ישראל. עסקים בישראל קורסים בגלל סחורות שנתקעות ללא צורך בנמלים. אז בסך הכל, הרפורמה שממשלת ישראל מתכננת לעשות, זה להקים רציף נוסף באשדוד, שיתחרה בקיים, ורציף נוסף בחיפה. הלקח הגדול זה שהפרטה, זה לא מילת קסם, אלא תחרות זה מה שפותר את הבעיה. כשיש תחרות, אז יש יעילות. כשיש הפרטה, לא נותן כלום, כי יכול להיות גם מונופול פרטי, שזה אפילו יותר גרוע ממונופול ממשלתי.